התיעוד שתראו כאן בדקות הקרובות הוא בלתי נתפס. לכאורה זהו עוד תיק סטנדרטי במחוז הדרומי, בטח בימים אלה. במרכזו הצעיר הזה מהפזורה הבדואית בן 19, שהיה עצור במשך חודש בכלא, לאחר שהוגש נגדו כתב אישום בגין החזקת נשק. יש לך פה משהו, אתה כפפות, משהו שזה? דבר אליי, דבר אליך, יש משהו? אתה לא רוצה לפתוח? בוא נראה שאין לך פה משהו שיקר ערך. הופה, מה זה? מה זה זה? תסתכל עליי, זה לא אתה רוצה? אה, לא שלך? לא שלך? לא לגעת, לא עם הכפפות, לא עם כלום? נמצא פה כרגע נשק. אלא שהפעם, כפי שתראו עכשיו, מדובר בלא פחות מחשד להפללת אדם חף מפשע, ומי שעומדים על פי התלונה שהוגשה במחלקה לחקירות שוטרים מאחורי תפירת התיק הזה, הם לא אחרים מאנשי החוק בעצמם. חבר'ה, שים עליו קודם כל הזיקים. קודם כל כבלי רגל, שימו לו כבלי רגל. נחזור כמה דקות לאחור, הצעיר הזה מהפזורה בלי כל עבר פלילי, נעצר בחשד שדיבר בטלפון במהלך נסיעה. למה אתה מדבר בטלפון בנסיעה? אבל אז העלילה מסתבכת, השוטרים מגלים שלרכב אין בכלל רישיון ומחליטים לעצור את הנהג ובמקביל להשבית את הרכב. אנחנו מוצאים לעשות כל הדברים שיש ברכב, כי הרכב הזה הולך להשבתה. כל דבר שיש פה שהוא יקר ערך, אנחנו מוצאים כדי שלא תבוא בטענה שלקחו לך וכולי, בסדר? בשלב הזה מתבצע חיפוש ברכב ואז נמצא האקדח הזה כשהוא דרוך. בכתב האישום שהוגש נגד הנהג נכתב, הנאשם נסע והוביל נשק מסוג אקדח חצי אוטומט תוצרת בלגיה, אשר בכוחו להמית, אבל אז מחליט עורך דינו של החשוד להקשיב לסרטוני המעצר כפי שתועדו על ידי השוטרים עצמם, ולא האמין למשמע אוזניו. כן, שמעתם נכון, עוד לפני תחילת החיפוש השוטרים שנמצאים בכלל בצד השני של הרכב נשמעים שואלים איפה האקדח עוד לפני שהאקדח נתפס, ואם זה לא מספיק השוטר השני עונה בתא כפפות. כל זה מתרחש לפני שהשוטרים עשו בכלל חיפוש ברכב. הנה שוב כמה שניות לאחר מכן מגיע הרגע הזה, השוטר עושה חיפוש בתא הכפפות ומגלה את אותו אקדח שהשוטר סיפר עליו עוד לפני שנעשה חיפוש. יש לך פה משהו בתא הכפפות, משהו שזה? דבר אליי, דבר אליי, יש משהו? אתה לא רוצה לפתוח? בוא נראה שאין לך פה משהו שיקר ערך. הופה, מה זה? מה זה זה? נמצא פה כרגע נשק. ואם גם זה לא מספיק, שעורכי הדין ביקשו לשמוע את רשת הקשר, הם נדהמו לגלות שבאופן די נדיר, הקלטות רשת הקשר נמחקו לחלוטין. כתב האישום כבר הוגש והצעיר הזה שעה במעצר חודש ימים עד אתמול, אז נחשפו גם פרקליטי המחוז הדרומי והשופט נאסר אבו טה על החומרים. מכאן הדרך לשחרור הייתה קצרה מאוד.